זאת העוגה בין הטעימות שתאכלו, ואתם חייבים ללכת להזמין אותה עכשיו. אז אני כבר אגיד לכם שיש כמה וכמה שלבים לעוגה הזאת. לפני שאני מרכיבה בכלל את העוגה, אני כמובן מכינה את כל הקישוטים. בואו אני אגלה לכם סוד. כל השוקולדים הקטנים האלה שאתם רואים בעוגות, זה לא באמת שוקולד, אלא זה צמקאו. למה? כי הוא מתקשה הרבה יותר מהר משוקולד רגיל ולא נמס. שתדעו שתמיד החרדה שלי בלהוציא את הצמקאו זה שהם יישברו. למה? כי אז אני צריכה להכין זה שוב. והנה זה קרה לי כאן, אני רציתי להכין צמקאו גדול, ממולא בשוקולד, כמו פרלין ענק, אבל הכל נשבר. אבל יאללה, לא נורא, התגברנו על זה. אני רוצה להראות לכם עכשיו טיפ איך לגלות שקצפת היא באמת יציבה. הנה, הופכים את הקערה, אם כלום לא נשפך, יש לכם מזל ויציבה. קצת נשפך, בסדר. לא יציב. בואו נדבר על כמה מדויק יצא לי הסרטוט שסרטטתי ביד ולא הדפסתי כי זה דף A3, יצא מטורף. הפעם עשיתי את העוגה 3 חוות ויצא וואו. אם אתם עדיין לא עוקבים, זה הזמן לעקוב. אני מעלה מלא תוכן בזמן האחרון, שווה ברמות. לייק, תגובה, שיתוף, הכל. ואם לא ידעתם, אני גם מקבלת הזמנות של העוגות האלו ועוד עוגות נוספות. מוזמנים ללכת להציץ בעמוד אינסטגרם, שם אני מעלה הכל.